לישראל יש הרבה מה לחפש באתיופיה. אתיופיה היא מדינת מפתח באפריקה, היא הבירה פוליטית של אפריקה, שם נמצא מטה האום, שם נמצא האיחוד האפריקאי, והיום ישראל יכולה לחפש שם הזדמנויות כלכליות חשובות מאוד, בטח ובטח לאור הרפורמות שמוביל שם ראש הממשלה החדש, שמונה רק באפריל, והוא עושה שם פשוט מהפכה. לטעמי האישי זה שוק מוחמץ, 100 מיליון תושבים, שהוא עם היקף סחר שבקושי מגרד את ה-100 מיליון דולר בשנה, זה כלום במונחי מדינות כאלה. אני חושב שצריך להישען על מודל סינרגטי של שיתופי פעולה בין גופים ישראלים, בין חברות ישראליות, ואם זה יהיה מודל תלת מגזרי של מגזר ציבורי, מגזר עסקי ומגזר חברתי, זה יהיה המודל המצליח. מהטעם הפשוט שעם כל הכבוד לישראל, אנחנו חושבים שאנחנו מרכז העולם, אבל בשווקים הגדולים, החברות הישראליות, למשל מדד 25, זה חברות בינוניות קטנות, במונחים של חברות שפעילות באפריקה. ולכן אני חושב ששיתופי פעולה כאלה בין גופים ישראלים, עסקיים ואחרים, להגיע לשם ככוח אחד, ימנף וימקסם את סיכוי ההצלחה של פעילות ישראלית באפריקה בכלל ובאתיופיה בפרט. החסמים לפעילות באפריקה הם מתחלקים לשניים, חסמים שיש אצלנו הישראלים וחסמים שקיימים בשוק האפריקאי. נתחיל בצד הישראלי, לדעתי החסם המהותי העיקרי שקשה למדוד אותו הוא חסם תפיסתי. להבין שאפריקה זה שוק רלוונטי מאוד, עם פוטנציאל משמעותי מאוד, שמאפשר עכשיו, בדינמית שלו ובהתפתחות שלו, הצלחה משמעותית, והתזמון הוא חשוב מאוד. אז אם נשנה את התפיסות שלנו על פעילות באפריקה, זה יכול למנף את זה. מעבר לזה, בצד הישראלי יש חסמים כאלה זה רגילים, מוכרים, כמו חסמים של מימון, של שיתופי פעולה, של גיבוי ממשלתי, שאינו קיים כרגע, למעט גופים ספציפיים שמתמחים לזה. בצד האפריקאי החסמים הקיימים הם בעיקר בירוקרטיה מאוד איטית. בנוסף, התשתיות שם הן מאוד ראשוניות, נקרא לזה, הן מאוד בסיסיות, ולכן צריך להיות ערוך לזה. והגיאופוליטיקה שמתחילה להתייצב בעשור שניים האחרונים עדיין לא מספיק מיוצבת במצב כזה שמאפשר ביטחון למי שמשקיע או לגוף עסקי להגיע ולהשקיע.